במה מדליקים? כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, שנאמר ואמר כולם צדיקים לעולם ירשו הארץ, נצר מתי מעשי ידי להתפאר. במה מדליקין ובמה אין מדליקין? אין מדליקין לא בלחש ולא בחוסן ולא בחלך, ולא בפתילת העידן ולא בפתילת המדבר ולא בירוקה של פני המים, לא בזפת ולא בשעבה ולא בשמן קיק ולא בשמן שרפה, ולא בעלייה ולא בחלב. נחום המדיר אומר מדליקין בחלב מבושל, והחכמים אומרים אחד מבושל ואחד שאינו מבושל, אין מדליקין בו, אין מדליקין בשמן שרפה ביום טוב. רבי ישמעאל אומר אין מדליקין בעתרן מפני כבוד השבת, והחכמים מתירים בכל השמנים, בשמן שומשמין, בשמן אגוזים, בשמן צנונות, בשמן דרים, בשמן פקוות, בעתרן ובנפט. רבי טרפון אומר אין מדליקין אלא שמן זית בלבד, כל היוצא מן העץ אין מדליקין בו אלא פשתן, וכל היוצא מן העץ אין מטמאת ומטוהלים אלא פשתן, פתילת הבגד שקיפלה ולא הבהבה. רבי אליעזר אומר טמא ואין מדליקין בה, רבי עקיבא אומר טהורה היא ומדליקין בה. לא יקוב אדם שפופרת של בצע וימלן השמן ויתנן על פי הנר בשביל שתהיה מרטפת, ואפילו חי של חרס ורבי יהודה מתיר, אבל אם חיבר היוצר מתחילה מותר, מפני שהוא כלי אחד. לא ימלא אדם כעל השמן ויתננה בצד הנר ויתן ראש הפתילה בתוכה בשביל שתהיה שואבת ורבי יהודה מתיר. המחבא את הנר מפני שהוא מתיירא, מפני גויים, מפני ליסטים, מפני רוח רע, מפני החולה שישן פטור. יחס על הנר, כיחס על השמן, כיחס על הפתילה חייו. ורבי יוסף פותר בכולן חוץ מן הפתילה, מפני שהוא עושה פחם. על שלוש עבירות נשים מתות בשעת לידתן, על שאינם זהירות בנידה ובחלה ובהדלקת הנר. שלושה דברים צריך אדם לומר בתוך ביתו, ערב שבת עם חשיכה, עשר תן, ערב תן, הדליקו את הנר. ספק חשיכה, ספק אינה חשיכה, אין מעשרים את הוודאי ואין מטבלין את הכלין ואין מדליקין את הנרות, אבל מעשרים את הדמאי ומערבין וטומנין את החמים. אמר רבי אלעזר, אמר רבי חנינא, תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם, שנאמר בכל בנייך לימודי אדוני ורב שלום בנייך, אל תקרא בנייך אלא בוני שלום בכלי שלווה בבנותייך, למען החי ורעד בננה שלום בך, למען בית אדוני אלוהינו אבקשה טוב לך, ורם בנים ולבניך שלום על ישראל, שלום רב לא אוהב תורתך ואין למו מכשול, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום.